חזרנו לשידור אחרי ניתוק קל. הדיונים פה קצת מתעכבים, יש פה הרבה תכונה בבית המשפט היום, הרבה אנשים הגיעו, גם הרבה תקשורת, גם לא מעט משטרה שהגיעה לדעתי בעיקר בשביל הדיון של יגאל רמב"ם, שהוא היום בשלב ההוכחות, מתחיל את שלב ההוכחות, והם באו לכאן להעיד בעצם על חלקו בהפגנה. ב-7.9.2011, ההפגנה, ממש, אם אתם זוכרים, ב-3.9 הייתה הפגנת המיליון, מיד אחריה חולדאי החליט בעצם שזו הייתה קייטנה בקיץ, ובעצם הקייטנה נגמרה וצריך לפזר את המאהל, היה שם ניסיון ראשון ככה במחטף לבוא ולפרק את המאהל. באותו יום הייתה הפגנה כועסת, ספונטנית, ליד העירייה, בכניסה לעירייה, בהפגנה הזאת החליטו שיגאל רמב"ם, ועוד כמה אנשים, אבל יגאל רמב"ם התפרע, מה שלא היה נכון, והופעלה נגדו אלימות מאוד מאוד חריפה והוא נעצר. והיום שלב ההוכחות בדיון שלו. אני רוצה עוד מעט להקריא לכם את האישומים, את האישומים המתוקנים של משה כהן להיום. הוא ככה, אתם רואים, יש פה אנשים שמעיינים בכתב האישום שלו, קודם יצא סיבו גם, תכף נקרא ממנו קצת. זהו, הרבה אנשים נמצאים כאן, גם פעילים שהגיעו להביע סולידריות, גם אמצעי תקשורת מהעולם הישן, וגם חברים ועדי משפחה. אנחנו למשל רואים כאן את ההורים של דפני ליף, מדברים עם ברק סגל שהוא גם אחד מהנאשמים, ואת אח של דפני ליף, מדבר פה עם ליאת בירון שגם היא אחת מהנאשמות, ואיליאן שגם הוא אחד מהנאשמים. יש פה היום סוללה רצינית של נאשמים. אנחנו כמובן, כשאנחנו אומרים את המילה נאשמים, זה כי מאשימים אותם, לא כי אנחנו חושבים שהם אשמים. משה, אני... נזכיר לכם את הצ'אט שלנו אם אתם רוצים להגיב אלינו. משה, אתה רוצה להגיד לנו משהו, נשמה? יש פה דברים הזויים, אני לא מרומד. הסתכלתי על השוטר במבט מאיים. נולדתי ככה, חבריה. מה לעשות? נולד מכוער. אבל גם שוטר יעלה ויגיד את זה בבית משפט, לא נשמע. אבל וואלה, אני יודע מה. מאשימים אותנו שזרקנו מים לשוטר. בוא נקרא רגע באמת את השנייה. נקרא את ה... אתה רוצה להקריא לנו משהו? כן. כן. איפה אנחנו? פה. עובדות, לא? סליחה, האישום זה... יש חלק כללי ויש עובדות. אוקיי. חוק עזר כללי, בואו נתחיל פה. הנסיבות הנ"ל הגיעו למקום פקחי עיריית תל אביב בכוחות המשטרה על מנת לסייע לאותם פקחים לאכוף את החוק העזר העירוני בפינוי העולים שהוקמו כדין, לא כדין. בנסיבות אלה החלו המפגינים הרבים לתקוף את השוטרים הנ"ל ואת הפקחים, וכך זרקו עליהם בקבוקי מים וחפצים שונים, התיזו עליהם מים הפעם ומנעו מהניידות המשטרה לנסוע, וכך נגדו למעשיהם והפריעו לעיכובם ומעצרם של מפגינים אחרים שעברו על הרוב. כתוצאה ממעשים המפגינים נכבלו... לא, במעשה המפגינים נכבלו השוטרים והפקחים. סיפור טרגי ועצוב, סוחט מאוד. כן, בדיוק. רק שלא הלאה, כן. אם הם יביאו שהם קיבלו איזה פצע שקרה להם בבית, הם יאשימו אותנו. בהתנהגותם ענה לפרעו המפגינים את שלום הציבור. הפרענו את שלום הציבור של עצמנו כמובן, אנחנו הציבור, באופן שיש בו כדי להטיל אימה, אימה, כך שהשתתפו בהתפרעות. כן. מצטרף לזה. לא. כן, וצריך גם, אני חושב גם דילגת פה משה על משהו, שהם כאילו כתבו שהם, בהתחלה כתוב שהם, הקמת אוהלים, רגע, איפה כתוב כאן? שחוק עזר עירוני של עיריית תל אביב, זה חדש אגב, אוסר על הקמת אוהלים בשטח ציבורי יותר, והמפגינים לא קיבלו רישיון להפגין, לא ממשטרת ישראל וגם לא היתר מעיריית תל אביב להקים אוהלים. שני מעשים לא דמוקרטיים. א', אמורים לבקש היתר להפגנה שהיא הפגנה כזאת. רגע, שנייה, תודה. בנסיבות הנ"ל הגיש הנאשם אל השוטר, ניגש הנאשם אל השוטר ועמד ליד הנייטת ותקף אותו בכך שדחף אותו מספר פעמים, ואף איים אליו בכך שקירב את ראשו לראשו של השוטר. כן. אגב, יש וידאוים שמראים אם כבר שזה היה הפוך. בתנועה מאיימת. כן. ניגשתי לה בתנועה מאיימת. מה לעשות? נולדתי ככה. קשרו למשטרות, עוד זו להם.
כן, קיצור אלה הסעיפים ועל זה אנחנו פה. בקיצור ולעניין אנחנו נצא לרחובות, יום שבת הזה, מול יאיר לפיד, יום שבת הבא, מול לימור לבנת, וכן הלאה וכן הלאה. עד שנגיע לראש הממשלה, אם אתם חושבים למנוע מאיתנו לצאת לרחובות, יש לכם טעות. טעיתם בגדול. אנחנו נצא לרחובות, ואנחנו נפגין, ואנחנו נמלא את הרחובות במפגינים, באנשים שאכפת להם. באנשים שאכפת להם. תודה, משה. רגע, רגע, מיכאל, בוא נציג אותך, לא כולם מכירים. מיכאל הגיע אלינו all the way מחדרה עם כלבת הנחייה שלו, נכון? כלב הנחייה שלו, סליחה, הוא לא מחמיץ אף פעם שצריך להפגין בסולידריות ולהיות חלק, נכון? מה, דבר. אני חושב בתור אדם עיוור שכן, האנשים שיש להם מוגבלויות שונות ולא יודעים שהשחיתויות והמחיה יקרה והקצבה לא מספיקה לשום דבר, אז אני אומר שיצאו לרחובות ויפגינו. בתור אדם עיוור, אני נלחם נגד המידה כשנתיים ואני מקווה להצליח במלחמה שלי, במאבק שלי. אני כל הזמן אהיה בהפגנות, מתי שצריך, איפה שצריך, תראו אותי שם. תודה מיכאל, תודה. תודה. זהו, הרבה פעילות ופעילים כאן, רק מתגבר, מתגבר את הכמות ש... תראה כמה אנשים הגיעו, בטח, כדי להשתתף, לחנות, לא להפקיר את האנשים, זו הייתה הכוונה שלי, אני שמח, ואני מקווה שעוד יגיעו אנשים. כן, זה א' ב' של סולידריות, נכון? זהו, נכון. כן, תודה לך. מרגש, מרגש, נכון. מה העניינים? בא לך לדבר איתנו? כן? אנחנו עם ליאת בירון, עוד אחת מה... ליאת עם חיוך, אבל עם כתב אישום גם, נכון? ככה נראית עבריינית, רגע. כן, רגע, תסתכלו על עבריינית. אוקיי, מהממת, עבריינית מהממת. מה, איך המרגש היום? הצלחת לישון בלילה למשל? היו מחשבות? היה לי בחילות כל הלילה. התחלתי לצאת עם מישהו, אז הייתי בטוחה אם זה פרפרים בבטן או בחילות כאילו, מהמשפט, כן. מה? איך התחושות? תשמע, הפעם שעברה באתי לכאן בלי להגיד לאף אחד, וזה היה רק אני וגבי, ואני לא הפסקתי לבכות, כאילו, זה היה די פתטי. אבל זה היה קשה, זה היה קשה. והפעם זו תחושה קצת אחרת, כי כאילו זה כולם, זה ביחד, וטוב שעשו את זה, שאיחדו את כולנו. יצא לך לעיין בכתב אישום שלך? את יודעת מה הסעיפים שאת רוצה? את זוכרת ככה איזה היילייט לתת לנו? על מה, במה מאשימים אותך? אני העבריינית הכי מסוכנת. כן, נראית ככה. כן. אנחנו מדברים על היום הזה, על היום הזה של ה-22 לשישי, בשדרות רוטשילד בצהריים, כשניסינו לקחת כמה אוהלים. ובעצם מה הסעיף שמאשימים אותך בו? מאשימים אותי, כמו כולם, בכל ההתקהלות בלתי חוקית ובלה בלה בלה. יש מצב שגם אולי תקפת איזה שוטר? וגם בתקיפת שוטר. את נראית מהסוג התוקף. רגע, עקבים, כן. מה, זרקת עליו איזה נעל? קל מאוד. זה שפיץ, זה יכול להיכנס, אתה יודע. כן, אתה יודע, כל מיני אשמות מדוכחות. את יודעת, אבל מעבר לצחוקים, לא יודע, באמת, איך הרגשה שלוקחים אזרח אידיאליסט מהשורה והופכים אותו לנאשם? איך את מגיבה? אולי איך המשפחה שלך מגיבה? זה מרגיש קצת כמו אהבה חד צדדית, כאילו, האמת. מה זאת אומרת? זה מרגיש כאילו את אוהבת את המדינה ואת מקבלת אגרופים חזרה. זה קצת כמו אישה מוכה, כאילו. כן, באמת, בשנה וחצי, שנתיים האחרונות, אני מרגישה שאין יותר רק ליאת, כאילו, זה ליאת והציבור וכולנו והכל, כאילו, ובאמת קיבלתי החלטה להקדיש את כל כולי לעשייה ציבורית ולמען החברה ולמען המדינה הזאת, וכשאת יושבת שם, ככה הרגשתי. על דוכן הנאשמים, זה פשוט כאילו מישהו בא, באמת, והמדינה באה ומאשימה אותך בכל מיני דברים, כאילו, ממש, מדינת ישראל נגד. זה מרגיש כמו סכין בלב, כאילו, מישהו תוקע, לוקח סכין בלב וככה מסובב אותו, וזה נורא, באמת, תחושה נורא נורא קשה, כאילו. זה עושה משהו לראות כאן קהל רב שהגיע לתמוך? כן, זה ברור, זה מחזק שיש פה הרבה חברים, זה מתחושה של שותפות גורל, של סולידריות, כאילו...
סתם אין פה אף חבר כנסת או אף בן אדם ש... כן, ציפית אולי לראות פה עוד אנשים ש... כן, מה זה ציפית? אני כבר ציפיות, אתה יודע, אז... אני שמחה שיש פה חברים ושהיו אנשים שבאמצע היום היה חשוב להם מספיק לבוא. אני לא הצלחתי את המשפחה שלי, כאילו לא רציתי, אני משתדלת לערב אותם בזה כמה שפחות, אפילו שהם מאוד תומכים ומגבים ומאמינים בי ויודעים שמן הסתם הם מכירים את הבת שלהם. ברור, הם יודעים שאני צודקת בדברים שאני עושה ועומדים מאחוריי, כאילו דבר שבהתחלה קצת יותר קשה לקבל. אבל זהו, אני מקווה לסיים עם זה כמה שיותר מהר. תודה ליאת, תודה. ננסה ככה להציק לעוד אנשים. גבי, אנחנו יכולים להציק לך שתי דקות לפני... רגע, מציקים לך. המאבטחים פה קצת מוטרדים מהכמות הרבה של הקהל שהגיע לכאן היום. אנחנו... נזכיר לכם גם את הצ'אט שלנו, אנחנו עוד לפני הדיון, הדיון היה אמור להתחיל אבל הוא התעכב קצת, כרגע סימנו את השעה 12:30 כשעת התחלה. עשרות אנשים הגיעו לכאן. תפוס כמה מילים עם ההורים של דפני. בסדר, אחרי, אתם יודעים, אנחנו באים בסולידריות, אבל האנשים שזה בני המשפחה שלהם וגם האנשים שעומדים כאן היום לדין, עם כל ההומור ועם כל זה, יש כאן מתח ויש כאן ציפייה ויש כאן ככה איזה רצון אולי לראות מה יהיה בדיון ואחרי זה להתייחס. אנחנו מחכים כאן. אתם רואים את האיש הזה עם המשקפיים שם, בטיפה רחוק, עם החולצה הכחולה, המשקפיים, הוא הקב"ט של עיריית תל אביב, אני הקב"ט הראשי, אני זוכר אותו מיום ההפגנה ההיא בשביעי לתשיעי, שעליה היום יגאל עומד לדין, הוא מן הסתם בא להעיד כאן על איך סיכנו את העירייה, הרסו אותה, ולא יודע, כל מיני שקרים, יש פה הרבה שוטרים, חגי, הסגן של, גם הסגן של דודי לוי. תראו אגב את הקשר בין המשטרה לעירייה, רואים? ממש כמו באותו יום בהפגנה, אני ממש זוכר אותם ככה, אני ממש זוכר את התנועות של קב"ט העירייה שמסמן לשוטרים שקצב המעצרים לא מספיק, לא קורה מספיק, לא עוצרים מספיק. אתם רואים את הקשר? לא אמור להיות קשר כזה, אני מזכיר לכם שהקשר אמור להיות, המשטרה עובדת בשביל הציבור ולא בשביל העירייה. כאן עכשיו ברקע אנחנו רואים שניים מעורכי הדין, מדברים כעצים קצת ביניהם, גבי וברק. כן, אני יכול, אבל בתנאי שתגידו גם איזה משהו לצופים שלנו. אני רוצה לצחק לעמוד ליד. לא, אבל באמת, תראו, כל הגוורדיה הזאת שהגיעה היום זה יותר למשפט של יגאל כי זה שלב ההוכחות. כן, למרות שחלק מהם באו גם לסולידריות. ברור, שמעתי אותו אומר את המילה סולידריות, את חגי קודם. אני אמרתי לו, מה, אתה מדבר סולידריות? אחרי שהם מכירים את המילה, כי המשטרה לא יודע כמה היא סולידרית איתנו, אבל... חגי ורותם באו. וואלה. ברק, מה זה אומר? אבל זה אומר היום שהם בעצם באו להעיד היום ומן הסתם, טוב, אני רוצה להגיד עדויות שקר אולי, כי הם יגידו שקרו דברים, אותם דברים שמופיעים בכתב האישום שלא היו. לא, חלק מהם מעידים דברים שהם טריוויאליים. אוקיי. אבל הם שנויים במחלוקת. חלק מהם דברים שמשקפים באמת את ההשכלה, חלק משקפים בעיוות. מבררים מתוך מה שהם עושים ומתוך השאלות. מה קרה בפועל? וזה ההליך. המשפט של יגאל הולך להיות משפט ארוך כנראה? כל המשפט שהתנהלו בהוכחות יהיה ארוך. ומה המטרה של זה ברק למי שככה... ברר מה קרה. לא המטרה המשפטית, אני מתכוון מה המטרה של לקחת משפט כזה ולא יודע מה... לא, זה סתם עומס של מערכת. אוקיי. זה לא שבחוק קבוע שמשפטו של אדם התנהל מיום ליום.
זאת אומרת, אם מקיימים את החוק, כן. אז המשפט היה צריך להיות על בסיס יומי. מפגש יומיומי ברצף עד לגמר משפט. אבל במכרעה מולה מדינת ישראל. כן. אין תקציב לזה. וואלה. תשמע, אני ככה מסתכל ברקע, אתה יודע, הקב"ט של עיריית תל אביב מדבר עם קצין בכיר של המשטרה, הם... אז אני לא מדבר איתך. לא, אבל אתה יודע, כאילו, אולי אפילו מטעמים מדויות. אני לא רוצה להגיד את זה, אבל... הם יכלו לעשות את זה כבר קודם, והם יכלו לעשות את זה גם כשהם מסרו את ההודעות, כבר במקום. וואלה. וואלה, טוב, ברק, תודה. תגיד, אתה מעריך שהיום זה שהשופט ביקש שכל הנאשמים יגיעו ביחד למשפט של הנאשמי ה-22 לשישי, זה, יש סיכוי שיצליחו לצמצם עוד תיקים, לבטל עוד דברים, או ש... אוקיי. כן. טוב, אנחנו ככה מחכים פה, לא בטוח שיתנו לכולם להיכנס, המאבטחים כאן בלחץ ויש גם האולם קטן ויש הרבה אנשים. מקסימום, נשמע אחרי זה מה היה. גם הדיון של ליגה עוד לא התחיל. בינתיים אנחנו כאן, שני הדיונים עוד לא התחילו, נראה שהדיון שיהיה קודם הוא הדיון של השהייה שהקסו אותה היום, השהייה של עצורי ונאשמי ה-22 לשישי. ברק, בא לך להגיד לנו שתי מילים? סתם להרגשה שלך, עוד פעם, במשפט? צודק באיזשהו אופן, אבל מה? שאוחיון חולדאי וכל הבכירים בשנת 2012 רוצה להגיד ביזור דמוקרטיה או השפילו את העתיד של כל החברה הישראלית על ידי כל הכוח הבלתי הגיוני הזה, הפחד שהם מנסים להנחיל לנו ונראה לי שלא מצליחים, זה שאנחנו איבדנו את הפחד עליה וואלה, שנכנסנו לאמונה, לא? תודה, ברק. טוב, מעניין אם נצליח להיכנס לדיון. רואים ככה, יש פה קהל רב שמתאסף ליד הפתח. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר, מה קורה? איך הגעת לבוא עכשיו בשטח? מה זה מתמצא בשטח? לבחור... הוא שם. השלטה השדורה. משה כהן. מה הסיפור שלו? הוא אחד מה... הוא עולה למשפט היום? כן, גם הוא עולה. אז כמה משפטים? שלושה סך הכל? שניים. למה? דפני, ליף, משה... לא, הם כולם ביחד. יש יותר משניים. יש תשעה כאן עכשיו שמרכזים אותם. כולם מאותו יום. השופט רוצה להסתכל רגע על המכלול. אבל אז כולם יהיו באותו דיון? כן, כן, כן. זה מעט כולם יחד. תחת אותו שופט? מי עוד בתשעה? אני לא זוכר את כל השמות. כתבו במלוא טמטומם, קבוצה שלנו נחמדים. קבוצת נאטו, רק לי עשו זה. אנחנו ננסה, מה זה? מה את רוצה להראות? החרימו לי את החולצה, רק לי. למה החרימו לך? זה פתק אחד ביחד מהיום. איך קוראים לך? לא נחמדים הם כתבו, קוראים לי גיא אור כמו למעלה. גיא אור? הגיע עם חולצת הלא נחמדים ואמרו לך בעצם להחליף אותה? לא, הורדתי, שמתי בתיק, לא, בכל זאת, יצאנו של סיגריה, היית צריכה להפקיד אותה כי זה... את לא נכנסת, גברת, תשאיר את החולצה פה. אוקיי, מעניין. אם את עם החולצה, את לא נכנסת. יש קצת לחץ בבית משפט. עכשיו, למשה יש את היד, אמרתי לו, תורידו לו את היד, באמא שלך, אני לא אכנס. הוא קעקע, אין מה לעשות. אתה צילמת את זה, איז'ו? צילמתי, צילמתי. תעשה עם זה משהו? הנה, צילמנו. רואים את זה עכשיו בבית. לרשותך, יש אמת בפרסום, אני ממש לא ברפאי, באמא שלי. וואלה. מה? בגן, אני עושה בעיה, גננת והגנן, והצוות, משרד החינוך, משרד ה... וואלה. התעמולה, משרד הדמוקרטיה. כן. תודה. הרווחתי ביושר, בויה. נכון, הרווח. תעשו וואלה. טוב,
כפי שאנחנו נסגור עכשיו ונפתח אחרי הדיון, למעשה אין פה מה לחדש מעבר לתכונה, מעבר לזה שסיפרנו שהגיעו לכאן גם קצינים בכירים של המשטרה היום ונציג של עיריית תל אביב, כנראה למשפט של יגאל, כי שם זה שלב ההוכחות ובעצם הם יצטרכו להתעמת עם הדברים שהם כתבו בכתב האישום. במשפט כאן היום של תשעת הנאשמים של ה-22, המטרה בעצם היא היום לא לדון, זה לא שלב ההוכחות, זה עדיין השלב המקדמי של רגע להסתכל על האישומים, לראות מה אפשר אולי להשמיט, לתקן, לבטל תיקי אישום. השופט בעצם ביקש לרכז אליו את כל תשעת הנאשמים, שחלקם בכלל יש להם דיונים בימים אחרים ואצל שופטים אחרים. היום הוא יושב כאן במה שנקרא בשפה המקצועית כשופט מוקד, הוא מנסה למקד אליו את הכל ולנסות ככה לעשות איזשהו סדר בין התביעה להגנה ולנסות ככה קצת לייעל את עבודת המערכת מה שנקרא, אבל הוא בהחלט גם רמז בדיון הקודם כשהוא ביקש לזמן את כולם, הוא רמז לתביעה, או יותר מרמז, אמר לתביעה שהוא ככה חושב שהרבה מהדברים האלה צריכים להיגמר בלי כתבי אישום, בלי הרשאות, שיש פה אנשים צעירים שזה לא הדרך. אנחנו כאמור נגיע, זאת אומרת נדווח אחרי מה היה, נראה לי שאנחנו את שלב א' של השידור סוגרים, ניצינו, יש פה עשרות רבות של פעילים שהגיעו לכאן ומביעים סולידריות, כבר זה ניצחון על המערכת שמנסה להפריד ולגרום לכל אדם לעמוד לבד לגורלו. יש כאן גם הרבה תקשורת שגיעה, אני מניח שמה שמושך את מירב תשומת הלב זה דפני ליף, שהיא ככה, לא יודע, מבחינת תקשורת המסורתית, הסמל. כולנו כאן, עם כולם. גם יגאל רמב״ם, גם ליגאל רמב״ם יש משפט שאמור היה להתחיל ב-10, גם הוא עדיין לא התחיל, אנחנו כאן, גם כמובן כדי לעמוד לצידו, כל יחד. זהו, אני סוגר את החלק הראשון, אנחנו נחזר לעוד שידור כשנצא מהדיונים, להתראות.